שנו רבותינו, לעולם יהיה אדם רואה את עצמו כאילו חציו זכאי וחציו חייב. עשה מצווה אחת אשריו שהכריע את עצמו לכף זכות. עבר עבירה אחת, אוי לו שהכריע את עצמו לכף חובה. שנאמר, וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. בשביל חטא יחידי שחטא זה, איבד ממנו טובה הרבה. כאן נסתיימו שידורי הטלוויזיה הישראלית לערב זה. לילה טוב מירושלים.